הדין הוא שאפשר לעשן את הסיגריות האלה בפסח בלי שום חשש. הטעם שלהם פגום. אני הייתי מאוד רוצה להחמיר בעניין הסיגריות ולהגיד שאי אפשר לעשן אותם בפסח, אבל יותר אני אוהב להקל מאשר אני שונא את הסיגריות. אז לכן, הדין הוא שזה מותר, אבל אל תעשנו. בכל אופן, זה לגבי הדבר הזה, זה חמץ נוקשד, לזכור את הכלל. מתחילת הווייתו היה פסול. כל חמץ שבשעת המפגש היה כבר דבר פגום, הוא לא הולך ונעשה מתוקן, חוזר ונעור, נעשה פתאום חמץ חשוב. אין, הוא נפסל. זה חמץ לזכות המסור. טוב. עכשיו לגבי, אחרי שהבנו את הדברים האלה, נלך עוד שלב לגבי דברים אחרים של שימוש בחמץ סמוך לפסח לכל מיני עניינים. לדוגמה, תרומת הדשן כותב בחלק א' סימן קוף קפטה בתשובה, לגבי דיבוק ניירות בחלון עם דבק שנעשה מקמח. היו פעם לוקחים קמח, מערבבים אותו ומדבקים איתו. כל מיני דברים בחלון. מה זה בחלון? כי הימים הם סוף ימי החורף, קר, אז לא תמיד היה להם איזה זכוכית להשים. זכוכית זה היה של אנשים עשירים. ודאי שלפני 500 שנה היה זכוכיות, לא הרבה. בזמן רבותינו התנאים גם היה זכוכיות. אבל למי היה חלון מזכוכית? בבית המקדש. או אצל בבתא מרתא. שמעתם עליה? שמעתם על בבתא מרתא? כן, שמעת בבת אמרת? אין בגמרא כזה. חשבתי שלמדתם היסטוריה. טוב, בבת אמרת, זו הייתה גברת עשירה מאוד, בזמן, בתקופת התלמוד המוקדמת, כלומר, נגיד בערך, בתקופת, עדיין בזמן הבית, בזמן הכנסת הגדולה, היא הייתה יהודיה. בבת זה כמו בבא. בבא קמה, בבא בטרה, בבא בן בוטה, אז לאישה היו קוראים בבתא. וקראו לה מרתא, מרתא בת ביתוס, היה הרבה מרתא בירושלים בזמן החורבן. בכל אופן, בבתא מרתא, פשוט השם שלה חקוק על הכלים עד היום. אז יודעים, זה השם שלה. היא הייתה עשירה מאוד. ויש שרידים של הבית שלה, של הארמון שלה. משהו קדום ביותר. ושם מצאו לראשונה, לא רק כלי זכוכית, שזה גם היה מאוד נדיר אז, חלונות מזכוכית. זה מראה על עושר העצום שהיה. שם היה ובית המקדש היה. זה מראה איזה עושר היה. כל אופן, אחרי זה, עם השנים, נהיה חלונות שקופים אטומים. כמו שהיה חלונים שקופים אטומים, בית המקדש היה. חלונים שקופים, אטומים. זה החלון שיש לנו. זה בבית שני. אז החלונות האלה היה בבית המקדש ואצלה. היה אחרי כמה שנים, עם השנים, בית שאין בו חלונות. לא נחשב בית. למרות שהראש כותב בתשובה בלכות סוחר, זה תשובת הראש הידועה, שכל, סימן שינוי בית, בחוש המשפט מביא אותו עטור, כל בית שאין בו חלונות, אין לו בית. אם אחד הזכיר לחברו בית, בר, או אין חלונות בבית. כלומר, אין תריסים, סגור את החלון. כנסו גנבים, לא שאין בקעים. כן? אז כתוב שזה לא בית, וחייב להעמיד, לתקן לו את החלונות. לא שיתבטל הזכירות, אלא חייב להעמיד לו בית עם חלונות. זה הדין. אז יש כאלה שחשבו שהכוונה היא לחלונות זכוכית. לא, לא זה הכוונה. חלונות כמו תריסים של פעם. סוגרים אותם, אוספים אותם, מאסף אותם הביתה, כושר בפנים. זה הכוונה, חלונות. זכוכית זה של העשירים. לא משנה שהיום, אם יש לו חלון בלי חלון זכוכית, זה גם יצא מגדר בית, וגם חייב להעמידו, כי הולכים כמנהג המדינה. היום אפילו בית בלי מזגן באזור המרכז, בתי הדין מחייבים אותו לשים מזגן. אלא אם כן אמר לו מראש, פה אין מזגן. אבל אני אמר לו, מזכיר לך בית, והוא היה, לא ראה את הבית, לא בא, הכל היה דרך הטלפון. אם אין בו מזגן, אפשר לבטל את החוזה. לא רק לפי הדין ולפי המנהג בבתי הדין, גם בתי המשפט ככה פוסקים. כלומר, זה הפך להיות משהו כמו המנעול לדלת. משהו אלמנטרי. כן? בכל אופן, היה זכוכיות, היום יש חלונות, יש לנו היום הכל. כן, נחזור לעניין שלנו.
אז דיברנו לגבי חמץ נוקשה, שהחמץ הוא סוג כזה שלא ראוי למאכל אדם, אלא בשעת הדחק. תחת ההגדרה הזו נכנסים כל התרופות. ויסודם, כמו שהזכרתי, בדבריו של הגאון בעל תרומת הדשן, חלק א', סימן קכ"ט. יש דברים שאם הייתי לוקח את הבצק הזה, הייתי עושה ממנו משהו, הייתי יכול לאכול. אבל עכשיו עשיתי אותו בתור חלון. אני רואה חמץ. מותר לי להשתמש בזה, שישאר לי החמץ פה או לא. תרומת הדשן אומר, היות ודיבק אותו מערב פסח, הרבה לפני פסח, אפילו 30 יום קודם הפסח, כבר מאז זה נקרא ערב פסח, לא צריך לבער אותה. למה? זה חמץ נוקשה. החמץ נוקשה הזה הוא גם לא ראוי לאכילת אדם אפילו בשעת הדחק. התרופות, שעוד רגע נדבר עליהן, הם ראויים בשעת הדחק. החלונות לא ראויים לכלום. כמה שהזכרתי תרומת הדשן, נביא עוד דין מתרומת הדשן, שגם אותו פסק שולחן ערוך בסימן תמ"ז. זה תרומת הדשן, חלק ב', סימן קמת, קמ"ט. הוא דן ואומר כך. אדם שרוצה לכתוב בחול המועד בדיו, אסור לכתוב סתם. זה מבזה את המועדות. ושמבזה את המועדות, אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק לעולם הבא. כך אומרת המשנה. זה להיזהר מאוד. אם אדם חושב מותר לכתוב. אסור לכתוב. אני ראיתי כתב יד של רבי יוסף חיים שעשה בחול המועד. הדף עומד עקום. שורות עקומות. עולה, יורד, עיגולים. למה? אסור לכתוב בחול המועד. אבל זה היה חידוש, דבר האבד. אז כתב אותו עקום. לעשות שינוי. ראיתי את הכתב יד הזה. כתב יד עצמו לא צילום, אמיתי. אז זה ככה. כלומר, גם כתיבה צריך לדעת מה מותר. צריך זהירות. אפילו רשימה של מקולת יעשה את זה עקום. אם יכול לכתוב בטלפון, עדיף. זה לא נחשב כתיבה. כתיבה בכל המועד תהיה מותר לאדם שצריך לעשות מזוזה, לדוגמה. צריך לכתוב תפילין, למרות שבכל המועד לא מניחים תפילין. שני הדברים האלה מרן מתיר אותם. לכתוב בכל המועד. לאחרים או לעצמו, זה כבר מחלוקת הפוסק, לא ניכנס לזה. אדם לוקח את הדיו הזה ורוצה לכתוב בו בחול המועד. הדיו הזה הוא יודע איך בישלו אותו. שמו בפנים גם כן שחר שעורים. שמים קצת בפנים, בתוך הדיו, מה שנקרא ספירט, לא משנה באיזה, משהו מסוגי אלכוהול, זה לא משנה איזה סוג, כדי שהדיו יהיה קצת יותר נזיל. הדיו מצוות טבעו, עם העפצים, הוא נהיה כבד, מתייבש. שופכים את זה בפנים, זה מרקח אותו. עד היום, כל סופר שכותב, יש לו את הדיו, יש לו גם כן לדלל. מדי פעם, יש הבדל בין הקיץ לחורף, הוא צריך בחורף, בקיץ, בחורף זה זורם. בקיץ, שמתייבש, הוא שם את החומר המדלל לרקח את זה, שיוכל לכתוב בקלות. כי אם זה נהיה כבד, אז הוא כותב, או צריך לטבול את זה עוד פעם. וטובל בשמן רגלו, כל הזמן. צריך למלא את הקולמוס. זה דברים ידועים. אדם שכותב בחול המועד, בקולמוס, כותב תרומת הדשן, האם מותר לו לכתוב בדיו שערבבו בו שחר שעורים? אומר תרומת הדשן שהדבר מותר. אנחנו יודעים מה שכתב רבנו תם בספר הישר, סימן תקכ"ט. מביא רבנו תם בספר הישר ואומר, לקח הדיו ששמתי בתוכו סתם ינם של גויים. סתם ינם של גויים אסור בשתייה ומותר בהנאה. כלומר, מותר לעשות בזה הנאה, אבל שתייה אסור. כל מיני הנאות אחרות. להשתמש בו לדברים אחרים, אבל לא לשתייה. זה נקרא הנאה או לא הנאה? כן, אני שם בדיו, מה הבעיה שאני אכתוב בזה? בסתם ינם. אומר על זה רבנו תם, יש חשש. אולי האיש הזה יעשה כדרך הסופרים. הסופרים, לפעמים שמתייבש להם קצת, מכניסים את הקולמוס לפה, נושפים עליו, כדי שיקבל לחות, ממשיכים לכתוב. או מכניסים אותו בפה. הדיו הוא לא טעים, אבל הוא גם לא נורא. כן, מי שלא סופר לא יודע. טוב, הסופרים של זבנים לא מכניסים. כן? אולי, לא יודע. אני לא הייתי מכניס. אבל יש כאלה מכניסים לפה. כמו שהנגר יוצא עם העיפרון פה, עדיין אולי כבר אין. כן?
יש? כן. החיית במחת, אז גם הסופר בכל מוסו. זה היה דברים טבעיים. אז אומר על זה רבנו תם, יש חשש. ברגע שהכניס לפה, הכניס סתמיינם לפה. טעם, סתמיינם. סתמיינם, עשו בשתייה, זה שתייה. תרומת הדשן מתייחס לזה. ואומר שלגבי שם סתמיינם, יש איסור שתייה בזה. וזה אולי, הסופרים האלה שמים את זה, וגם אוהבים קצת הטעם, כי התרגלו לזה. אבל בפסח, כל האיסור הוא מדין אחשווה. כלומר, בצד עצמו, דבר שהוא פסול באכילת הכלב, אין בו שום איסור. האיסור הוא מחשש שאני החשבתי אותו לדבר חשוב. ברגע שאני לוקח חמץ ומחשיב אותו כמאכל, באותו רגע הוא הופך להיות איסור דרבנן של חמץ לוקשה. אבל אם לא החשבתי אותו כמאכל, ואכלתי אותו בדיעבד, לא התכוונתי. אין בזה איסור של חמץ נוקשה. כך מביא הראש במסכת שבועות פרק ה' סימן ג'. הוא כותב כך, על מה הוא אמר? לגבי אדם שנשבע, הביא את זה גמרא לסימן ר' למתת ביור דעה, אדם שנשבע שיוכל היום, וכל היום לא מצא מה לאכול, אכל קצת עפר. הדין הוא שלא עבר על שבועתו. אכל. ראית אחד אוכל עפר? ויגרס בחצת שיני, אמר ירמיה הנביא באיוב. זה שובר את השיניים, אבנים ועפר. מי אוכל עפר? יכול למות. כתוב זה נחשב אכילה. למה? עובר הראש חידוש. הוא חידש את זה, הראש חידש את זה, רבנו אשר. גם שם וגם בפסחים בפרק ב'. אסור מדין אחשווה. אחשווה זה מילה בארמית שתרגומה, החשבת את זה. אם אכלת את זה, סימן שחשבת את זה לאוכל. כלומר, גם דבר איסור, שהוא כבר בטל מתורת אוכל, עפר גם הוא, ואני חשבתי אותו למאכל, יש איסור דרבנן של מאכל. בדאורייתא לא יהיה, כי דאורייתא הולך על כל העולם. בכל העולם זה לא נחשב אצלם אוכל, זה שום דבר. אם אדם יאכל, נגיד, משחת נעליים, שהוא אמר לי שאכל, משחת נעליים, שיש בה נגיד חמץ, יש מרכיבי חמץ. האם עבר איסור? אם הוא אכל, כן, עבר איסור מדרבנן. אם ניתז לו לפה, לא עבר איסור, כי הוא לא רוצה בזה. כלומר, דין אחשווה תלוי בדעת שלי. החשבתי או לא החשבתי? אם החשבתי אותו לחמץ, לאוכל, עובר איסור מדרבנן. לא החשבתי אותו לאוכל, לא עובר שום איסור מדרבנן. עכשיו נתבונן על התרופות, אחרי שהבנו את הכללים. רגע, רגע, רגע. צערנו, רוב החברות עובדים על האנשים, גם בחומרי ניקיון, גם במשחת העליים כותבים קשיות וקצר. מרמים כאן את הצערים. לא מרמים כלום, לא מרמים. למה, מה? אקונומיקה... היית בשיעור שעבר או לא היית? זה ההוא למאכל אדם? זה התשובה. זה התשובה. זה ההוא למאכל של כלב? אין קלטת. זה התשובה, אין קלטת, אומרים. שבוע שעבר דיברתי על כל החומרים האלה, אנחנו מקלים בזה, אבל יש שמחמירים גם בדברים האלה, מסיבה שאולי זה יגיע פעם למאכל אדם, וזה סביל, אז הוא אוכל את זה. לקח את הסבון, ושטף בו את הצלחת, והיה קצת סבון והוא אכל. אז יש כאן עוד פעם מחשבה, שהוא חשיב, שזה הוא אכל מזה. אנחנו סוברים זה החשבה בעל כוחו. והחשבה בעל כוחו זה כלום, אבל יש כאלה חולקים. אנחנו נלך בשיטה שלנו. אתה יכול להשתמש באקונומיקה של חמץ, אין בה בעיה. בסבון של חמץ, אין בעיה. שמפו, כל העניינים האלה, אפילו אודם של חמץ, אבל הוא משחת שיניים של חמץ אם אתה לא רגיל לאכול אותה. אלא מוציא החוצה. וכל זה, אמרנו מותר, כך כותב גם כן לאור לציון, דברים פשוטים. לגבי תרופות. התרופות, הוא רוצה לאכול אותה. יש לו תרופה של חמץ. אין לו תחליף. אין לו כזה לקנות תחליף. התרופות בנויות בשיטה הבאה. יש חומר פעיל, משהו נקודתי בתוך הכדור הזה. פעיל, משהו קטן מאוד. הבעיה אצלנו היא כזאת. האדם, העיכול שלו מתחיל מהוושת. יש חומרים בוושת שהם שורפים את המאכל שריפה ראשונה. אחר כך זה עובר, ויש חומצות רבות יותר שבקיבה, שהן מרסקות כל דבר שבעולם.
החומצות האלה כל כך חזקות, עד כדי כך שגם דברים שבשיניים לא הצלחת לטחון, הם טוחנים. כמה פעמים אדם הביאו לו בשר נע, אני קורא לזה לחמה בלחמה, כן? הביאו לו בשר, אמרו לו זה, זה, יש היום מודרני לעשות בשר ככה נע, בפנים אדום, בחוץ ככה רק צבע. זה הסטייקים של היוקרתי, כן? אז האדם אוכל את זה נע, אפילו ליד אנשים, לא נעים לו לפלוט את זה. אז הוא על כוחו שלו בטובתו, בולע אותה. זה לא נלעס. עכשיו, השיניים לא לעשו. איך בבטן זה נלעס? איך זה נטחן? יש לנו חומצות רציניות מאוד שם, שהן ממיסות כל דבר שבעולם. כמובן, שברגע שהגוף צריך לייצר את החומצה הזו, זה מעושה כמה בעיות. אחת, יכול להיות לו צרבת אחר כך, כי הגוף בוער בפנים בחומצה. אם הוא ישן, לא נכון, יכול פתאום לעלות לו, אם ייקח גזים אחרי זה נגיד, משהו של גז, כגון סודה או דברים מהסוג הזה, עושה שם צ'ונט. משהו בלגן גדול. ויכול לעלות לחומצות לגרון. יש לנו קובעון שסותם את החומצות שלא יבואו. כשהוא זז קצת ממקומו, מתחיל להיות צרבות. כן. אז זה הדבר הזה, זה המחסום הראשון מהקובעון הזה, אחריו יש חומצות קלות, ולמטה החומצות הכבדות. זה ככה זה עובד. כשאם אני מכניס חומר פעיל, הוא צריך להגיע לקיבה. שם זה מקום הספיגה לגוף. ברגע שזה מגיע לקיבה, הגוף שלנו קולט בשנייה. קיבל את החומר הפעיל ומרפא. מה הבעיה? למה לוקח רבע שעה? רבע שעה לוקח למוח להבין שזה אמיתי, ואז הוא נותן, אחרי רבע שעה, 12 דקות, 13 דקות, הוא נותן הוראה לעבר ההוא, תפסיק לכאוב. המוח שלנו הוא השולט, הוא השולט בגוף. לפני לעשות. אז הוא מקבל ונותן את ההוראה. לכן נתתי לבן אדם זריקה עכשיו, חוץ מזריקת הרדמה, כל שאר הזריקות, לוקח להם זמן. יש 7 דקות, 8 דקות, תלוי איפה. מציים אותם את הזריקה. אם זה על המיקום, אז זה מקצר קצת 7 דקות. 6-7 דקות לוקח. אבל דרך הקיבה זה 12, 13, 15 דקות. בוא נגיד, אקמול פועל יותר מהר מאופטלגין, לדוגמה. תלוי בחומרים. יש את הפר הזה, תמול, אתם מכירים את הדברים, דברים ידועים. בכל אופן, החומר הפעיל הזה, אם הוא יעבור בתוך הוושט, הוא יישרף. כשיגיע למטה, כבר הוא לא יפעל. מה אנחנו עושים? מתגברים על הוושט בשתי שיטות. שיטה אחת, שאנחנו, כמראה החומר פעיל נקודתי, טיפה, עוטפים את החומר הפעיל בחומר קשיח, וזה עמילן. לוקחים עמילן חיטה או עמילן אחר, בדרך כלל זה חיטה כי הוא הכי קשיח מכולם, ויוצרים את הכדור, מעטה קשיח יש לו. בתוך הכדור באמצע, יש את החומר הפעיל, זה לא בדיוק באמצע, הוא מעורבב בו, אבל בפנים. זה החומר הפעיל, זה עובר כאן, הפירוק בוושט מתחיל להמיס אותו, שמגיע למטה בשנייה אחת נמס. ואז הקיבה מקבלת את החומר, המוח מקבל את הפקודה, הוא נותן שולח לשאר האיברים, מה שצריך, לטפל בהם. אז אם כן, המעטפת של הכדור, אני למה צריך אותה? המעטפת חמץ. החומר הפעיל לא חמץ, זה כימי. החומר המרפא הוא כימי. הוא לא חמץ. מה חמץ? המעטפת. עכשיו, האם אני זקוק למעטפת? לאכול אותה? לא. מה אני צריך לאכול את זה? חסר לי דברים לאכול? ראית אחד שאוכל כדורים בגלל שהוא רעב? ארוחת כדורים? גם בדיעבד אף אחד לא אוכל את זה. אלא אם כן מתאבד, לא יודע. אין דברים כאלה. אתה לא יעשה דבר, מסוכן זה. אז אם כן, החומר הפעיל שאנחנו צריכים, הוא לא חמץ. המעטפת היא חמץ. האם כשאני מכניס את זה לפה, יש דין אח שווה, או אין דין אח שווה? הרי אני רוצה לבלוע את זה, אז אני רוצה לבלוע עפרה בעלמה. החמץ הזה, הנוקשה, הכדור, הוא נוקשה, הוא לא ראוי למאכל אדם, בטח לא למאכל אדם בריא. אני בולע אותו, זה כאילו אח שווה. החשבתי אותו לאוכל, עובדה שאני מכניס אותו לגרון, כמו הוא שהכניס עפר לקרבו. או נאמר, לא. אני לעולם לא הייתי חפץ בו בכלל.
הוא אכל את האפר כי הוא רצה לאכול. אני לא רוצה לאכול. אני רק רוצה שהוושת שלי לא תזיק לחומר הפעיל. ולכן אני עוטף אותו במשהו. כמו שאנחנו לוקחים, יש קפסולות כאלה, נראה פלסטיק. יש בתוכו חומר פעיל. זה לא פלסטיק. זה חומר שגם עשוי או מעמילן, או עמילן תירס, או עמילן תפוח אדמה. עשוי. תשאיר אותו קצת בלשון, יתחיל עם מס. זה צריך הכל כדי לעבור, להחליק במהירות. גם הוא בנוי כזה שהוא מיד מחליק, שיחליק במהירות לקיבה. כי יש כאלה דברים שהחומר הפעיל, ברגע שאנחנו נקשה אותם, החומר הפעיל שלו מת החומר מהחום. לכן עושים אותו בקפסולה כזו, שאנחנו לא מכניסים אותו לתוך תנור להקשיח אותו. כך קראתי פעם, כתוב באיזה מקום, כנראה זה נכון. אז בכלל שניאל, גם זה יש עשוי, הרבה כאלה היו עושים פעם מעמילן חיטה. היום, לא, עושים פחות מעמילן חיטה את הקפסולות האלה, מסיבה פשוטה, עמילן חיטה יקר יותר. ואילו עמילן תפוח אדמה, או עמילן תירס, יותר קר, יותר זול בכל העולם, אז משתמשים בדברים האלה. אבל עדיין יש כאלה שמשתמשים בעמילן חיטה, תלוי בסוג התרופות. תרופות יקרות יותר, בעמילן חיטה משתמשים. אז אם כן שמה, כשאני לוקח את הדבר הזה, שהרבה אנשים חושבים שזה פלסטיק באמת. הילדים בטוח חושבים שזה פלסטיק. ויש כאלה חכמים לעצמם, מפרקים את זה ושותים ככה. תחון נתנו זה. הוא מדמיין שהוא התרפא. זה גם עוזר לפעמים. הדמיון הוא גם דבר טוב. לפעמים זה מרפא. יש מה שנקרא אפקט הפלצבו. כולם נחשפו לזה בזמן הקורונה, אבל זה ידוע מה זה אפקט הפלצבו. עשו בדיקה. הרבה ניסויים. אחד הניסויים, לקחו אנשים ואמרו, יש איזו תרופה חדשנית טובה ללב. תרופה חדשנית טובה ללב, איך נבדוק אותה? לוקחים קבוצת ניסוי. אנשים אומרים להם, אנחנו נעשה לכם ניסיון. כולם יש להם בעיות, אותם בעיות שהתרופה הזו יכולה להועיל. לכולם מביאים תרופות. אבל כל התרופות נראות אותו דבר. באחד יש חומר פעיל, באחד אין חומר פעיל. אותו דבר, אותו טעם. כי המעטפת היא אותו דבר, אותו טעם. שמים בזה גם כן דבר מר. למה? שאל תשאיר את זה בגרון, בפה. למה יש בתרופות מר? פעם חשבתם? מה היגיון? אם כבר סובלים, תן שיהיה משהו מתוק. אלא מה? רוצים שאתה תבלע את זה מהר. או, לכן לקטנים שמים סוכר. סוכר מיד שוטט, האם לא? זה עובד, כל הדברים האלה יש בהם אחורים הרבה פסיכולוגיה. כן, אז בכל אופן, נותנים לקבוצת ניסוי, לכולם מקבלים כדורים. חלקם יש בהם חומר פעיל, חלקם אין בהם חומר פעיל. עכשיו אתה רוצה לבדוק את התגובות של האנשים. יתברר ונמצא ככה. אני מביא לאדם תרופה שלא מרפא בכלל. רק מעטה קשיח, בלי כלום, בקיצור חתכת עמילן. אומר, כן, אני מרגיש טוב. אני חושב אצלי זה היה החומר הטוב, אני באמת מרגיש טוב, אני רץ קצבי, גיבור כערי. מרגיש בסדר. עד 30% בריפוי זה דמיון. פחות 30%. דמיון. הדמיון הוא נמצא בקופסה, מוח. יש לו כוח לרפא. יש כוח לדמיון לרפא, כמו שהדמיון יכול להרוג. אם אדם מדמיין כל מיני דברים, מקבל התקף חרדה, יכול לקרות לו כל מיני בעיות מהדמיון. הדמיון הוא גם הורג, אז הוא גם מרפא. תראו איך משתמשים בו. זה דבר אחד שהוכח. אז מה שעושים, אחרי שמסלקים את החלק הזה של נגיד 30% של הדמיון, רוצים לראות על הקבוצה האמיתית כמה אחוז אצלהם, אלה שקיבלו באמת התרופה, זה יועיל. וזה יהיה המדד האמיתי. אני מסלק מזה 30% כי ייתכן שגם הם מדומיינים. ואז אני, זה נקרא קבוצת ביקורת, על פי זה אני קובע. הלכו ועשו ניסוי פעם, תראו מה זה, עד כמה הדמיון של האדם גדול. היה באמריקה רעיון שאפשר לעקוף ניתוח מעקפים. כלומר, איזו שיטה אחרת, פותחים את החזה, ויש איזו דרך לעקוף את הניתוח. עושים איזה ניתוח מסוים, והוא פותר את הבעיה. קצת לחץ באחד הצינורות, וזה פותר לבד את הבעיה. ככה היה רעיון, היום זה לא משתמשים בזה, אבל זה היה רעיון כזה. אז אמרו, יעשו את הניתוח הזה, וכל האלה שעברו את הניתוח, באו ודיווחו, כן, מרגיש בסדר, עושה ריצה, לא מרגיש תעוקת לב, הכל בסדר. אמרו, בואו נעביר את זה בקבוצת ביקורת. לקחו אנשים, רק פתחו להם ותפרו להם. לא עשו כלום. הם דיווחו אותו דבר.
התברר שזה בכלל לא עובד. כולם דיווחו אותו דבר בדיוק. הבינו איך זה עובד. טוב, בכל אופן, המעטה הקשיח הזה, שהוא מצפה את החומר הפעיל, כותב על זה חידוש גדול, חזון איש, חושב סימן ממזיים, ואומר, תשמע, אני לא עושה אחשבה למעטה, למעטה של התרופה. את זה מצידי שיהיה פלסטיק, שיהיה ניילון. מה אכפת לי מה? רק ניילון לא נמס בבטן. זה יכול לעשות חסימת מעין. ראיתי באחד בספרי הפוסקים, שאומר, אם יש לך תרופה שהיא של חמץ, אז תעטוף אותה בניילון דק או בנייר דק, ותבלע את זה, זה שום דבר, עשה הכל השטר שלם מקום, נתפס לו מקום, חסך מקום להכניס גרגיר אוכל. כבולעו כך פולטו, וגם יכול לגרום לחסימת מעין, סכנת נפשות. הוא אומר, מה ההבדל בין זה לבין פלסטיקים שעוטפים את התרופה? הוא חשב שפלסטיק. פוסק מפורסם. לכן זה לא נכון. כל דבר בודקים. זה לא נכון, זה לא פלסטיק, שמה זה מעטה שעשוי מעמילן. לכן לא לשמוע להוראה הזו זה גם מסוכן. יכול לתת לו, יגיד, לקח את התרופה, לא יועיל לו. בטח שלא יועיל לו. טוב שלא הוזקק להשפוז על זה. זה מסוכן מאוד. יש כאלה עושים ככה ביום כיפור. אומר, הוא צריך לקח תרופה, לוקח את זה. אחר כך הוא אומר, לא, אחרי כיפור לא עזר לי, לא יודע, מרגיש לא טוב. כי לא לקחת את התרופה. מה לקחת? בלעת ניילון. כלום. גם חוכמה צריך בדברים האלה. לפני שפוסקים משהו בדברים האלה. טוב, אומר החזון איש, האדם הזה, שהוא בולע את הכדור, אין דעתו אלא על החומר המרפא בלבד. ולכן, מכיוון שהחומר המרפא אינו חמץ, יכול לבלוע את הכדור. עד כאן זה בסדר. כולם מסכימים לזה. גם באור לציון אומר, זה נכון, ולא צריך תרופות כשרות לפסח לאדם שכל גופו מרגיש בחולי. כלומר, אם האדם הזה שוכב על מיטתו, הוא מרגיש לא טוב. ואם יש לו תרופה שהיא של חמץ, היא עוד תרופה לא טעימה, לא מתוקה. אז אין שום בעיה לקחת את התרופה הזו בפסח. לא צריך לחפש תרופה כשרה לפסח. מה הדין כשהתרופה היא מתוקה? יש לפעמים תרופה שהיא מתוקה. בתרופה המתוקה יש גם כדורים מתוקים קצת. בתרופה המתוקה, ויש בה חמץ בעמילן, האם יכול לקחת או לא יכול לקחת? לכאורה לא, כי עכשיו זה נהיה אוכל. בא החזון איש ואומר לו, גם את זה יכול לקחת. תשמעו את החידוש של החזון איש. חידוש גדול מאוד החידוש הזה. אומר החזון איש, הסוכר הוא לא חמץ. הסוכר לא עושה את זה אחשבה. גם אם דעתי על הסוכר ועל החומר הפעיל, החמץ שמסביב אני לא רוצה בו. ולכן לפי החזון איש, גם תרופה מתוקה של חמץ בפסח לחולה שאין בו סכנה. אדם שיש לו בעיה, צריך לקחת עליה תרופות. לא אדם שסתם לוקח משהו שאולי כואב לי הראש. לא כזה, כואב לו הראש באופן משבית. שהוא חייב לישון. ויטמינים מותר? לא, אבל לא קופצים באמצע. אז דבר שהוא משבית את האדם, זה נקרא חולה שאין בו סכנה, זה ההגדרה שהובא בשולחן ערוך סימן שין כף חיית. מותר לקחת לפי דעת החזון איש גם תרופות מתוקות. כותב על זה חכם בן ציון, שזה חידוש גדול. החזון איש לא הביא מקור לדבריו. אבל הוא אומר, אומר האור לציון, גם הראש, כשאמר את הדין של אחשבי, גם לא הביא מקור לדבריו. את הדין הזה, שאכלת דבר שלא ראוי לכלום, והחשבת אותו לאוכל, זה אוכל, גם הוא לא הביא מקור, אמר סברה. לכן הוא אומר ככה, הסומך על החזון איש, יש לו על מה שיסמוך. בקיצורו של דבר, נעשה סדר. אדם שחולה שיש בו סכנה, מתרפים בכל דבר, אפילו בחמץ. חולה שיש בו סכנה, כמו שמחלים עליו שבת יום הכיפורים, לא שואלים שאלות על תרופות. סכנה מיידית או החמרה? שיש בו סכנה. שהרופא אומר יש בו סכנה. מי שנמצא בבית חולים, ודאי זה חולה שיש בו סכנה. יש חולה שאין בו סכנה, כלומר, שהוא יכול להגיע לידי סכנה. זה שאנחנו נותנים לו לאכול ביום כיפור לשיעורים, אם הוא לא יאכל, יגיע לידי סכנה.
או חולה פחות מזה, שום סכנה. אבל חולי, שכל גופו מרגיש בחולי, הוא מרגיש חולשה כללית. הוא חייב לישון, חייב מיטה בגלל זה. בגלל הכאב, כל אלה יכולים לקחת את התרופות שאמרנו, תרופות שהן לא מתוקות, בלי שום חשש. לגבי המתוקות, אז לחולה שיש בו סכנה פשיטה שמותר. לחולה שאין בו סכנה, שכל גופו מרגיש בחולי, החזון איש מכן. אם אין תחליף, בדיעבד מותר. מי שרוצה להחמיר על זה, אז נעשה, נתיר לו באופן הבא. ייקח כוס, ישים בתוכו משהו פוגם, קצת חומץ עם מים, טעם לא טוב, ויבלע בזה את הכדור. ממילא לא היה שום טעם חיך, שום דבר אין כאן. בשביל, אם זה היה טעים, אז הייתי רוצה ליהנות מחוש הטעם. חוש הטעם נמצא רק בלשון, לא בבטן. לכן דבר טעים נמדד בלשון. ממילא כשהוא... בסתם כדור או בכדור המתוק? במתוק, רק במתוק. בסתם כדור אין בו כלום, אין בו שום בעיה. הסברנו, זה עפר. לא אחשב רגע. אני מחשיב רק את החומר הפעיל, את המסביב אני לא צריך. ואז את הכדור המתוק בולע על ידי דבר כזה, ממילא גם מתיקות הוא לא מרגיש. זה הדרך הפשוטה לעניינים האלה. אז לכן, אדם שהוא בריא, לא לוקח חמץ נוקשה. בריא, הולך כבריא. אין לו מחוש שמשבית אותו שהוא צריך לישון, לא צריך חולי. יש כאב ראש לפעמים, שמפיל לאדם לישון. נכון? חולי כזה זה חולה שאין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה יש לו שלבים. מתחיל בכזה ומגיע עד קרוב לחולה שיש בו סכנה. אז זה בגדר חולה שאין בו סכנה, הוא יכול לקחת את התרופות כמו שאמרנו, גם שיש בהם חמץ נוקשה, כמו שאין דעתי בכלל אלא לחומר המרפא בלבד. אבל המתהלך כבריא לא ייקח. אלא תרופה שהקשירה לפסח. הולך כבריא. למה? כי אם הוא אוכל את זה, זה כאילו אחשבה. ואם הוא באמת לא אחשבה, אבון אין לו. כי זה ספק, אולי יש לו אבון מדרבנן. אולי. חזוני שומר שאין לו. בכלל. הוא התיר את כל התרופות. אז הנה, זה הכללים בדברים האלה. למה צריך לזה קשרות? בשביל אותם אלה שרוצים לדעת. תגיד, זה יש בו עמילה נחיתה או אין? אני אומר לך, זה קשר לפסח, פירוש, לא שאתה יכול לקחת. יכול לקחת, יגיד הרופא אם תיקח. אלא מה? האם אני מתהלך כבריא, אני אחמיר או לא אחמיר? זה העניין. זו הסיבה שקוראים על זה קשר לפסח או לא. חמץ לפסח, יותר חמור מחילול שבת? שניהם כרת. שניהם כרת. אם יש עדים והתראה בשבת זה סקילה. דורים שאין עדים והתראה. צריך שתוך שני עדים, רואים זה את זה, ואומרים לו, הוא מבין את השפה שלהם. צעקו לו שבס, הוא לא יודע מה זה שבס, אז זה לא מבין את השפה שלהם. צריך להבין את השפה. ואתה רואה שהוא בדעת צלולה, שמע אותך, ותוך כדי דיבור חילם. זה חייב סקילה. זה חומרה גדולה יותר. אבל אם אין עדים והתראה, או שיש עדים בלי התראה, זה קראת, חייב קראת, מן איזה שמיים זה. אבל אין שום הבדל בין זה לבין חמץ. אבל בכלל הוא גם יש לקח תרופות חד לתלם, יום יום? שמה? מי שלוקח כל יום תרופה, בגלל שיכול להחמיר אצלו משהו, זה חולה שאין בו סכנה. לא צריך שיקאב לו. אמרתי, חולה שאין בו סכנה זה אדם בריא, שנפל למשכב בגלל שכואב לו הראש חזק, ואחרי זה הולך למנחה רגיל. נח כמה שעות. זה חולה שאין בו סכנה. כל גופו מרגיש בחולי. אדם בריא, אלא עכשיו יש לו כל גופו מרגיש בחולי. זה גם יכול לקחת את התרופות האלה שיש בהם חמץ נוקשה, וכל שכן אדם שהרופא נותן לו לקחת כדור קבוע. לא מחכים שיהיה לו כואב. אם יהיה לו כואב זה מסוכן כבר. יכול לקחת את החמץ נוקשה הזה בלי שום קשרות. אבל טוב שאדם יברר, תמיד. ויטמינים, יש בויטמינים חלקם הרבה חמץ.
אני אומר, מה יש בוויטמין? לדוגמה, ויטמין E, כל כולו חמץ, או עשוי מחיטה, כידוע. גם בויטמין B, ב-12, יש עוד כמה סוגים בתוך ה-B, אני חושב ב-6 גם, יש בהם חמץ. בדברים האלה אנחנו לא מחשיבים אותם כתרופה. ויטמינים עד היום, הרפואה הכללית לא קיבלה אותם. הם לא נחשבים כתרופה. נחשבים כי חסר לך משהו, אז תיקח D. תיקח C, D, אבץ, אני יודע. אבל זה לא נחשבים תרופה. נחשבים מינרלים שהגוף חסר לו אותם. ויטמינים שהגוף חסר לו אותם, אז אנחנו לוקחים אותם. אבל הם לא נחשבים כתרופה, נקראים תוסף מזון. לכן לא צריך לזה אישור רפואי. אדם הולך, קונה אותם. היות הם לא עומדים תחת ההגדרה של תרופה, גם ההלכה מתייחסת אליהם כמו לא תרופה. ולכן, היות ואין כאן חומר מרפא בפועל, אין לקחת ויטמינים בפסח אם הם לא קשרים לפסח. כי פה נכנסנו לבעיה של החשבה. כי כל מה שיתרנו זה בחולה, שזה רפואה בשבילו, נכון? שהרבה יחלקו עליי. ויגידו שזה כן מרפא. אני טוען שזה פלצבו. שמעת מה אמרתי? זה לא חולי. ב-12 נמוך זה לא חולי. זה לא חולי. עייף זה לא חולי. גם אצל עם ישראל היו עם שלם ואתה עייף ויגע. אז מה? זה ככה. אין. זה אמרנו. תרופות יש להם דין אחד. ויטמינים לא לוקחים, אם זה לא קשר לפסח, לא לקחת. אני חושב שויטמין D יש בו חמץ. גם D שמביאים לתינוקות אפילו. אני לא זוכר עכשיו מה המצב בשנים האחרונות, אבל אני זוכר שראיתי פעם, קראתי על זה, שויטמין D יש בו חמץ. יכול להיות שהיום כבר אין בו חמץ, אבל אז היה, לפחות לפני 5 שנים, ודאי שהיה חמץ, אז בדקתי את זה. ויטמין D לדוגמה, יש בו חמץ. צריך זהירות בדברים האלה. אבל אנשו שזה גם ויטמינים וזה גם סמונה, יכול להיות אנשו. מה זה? זה כזה כמו שנותים לחולים, שלא יכולים לאכול... אני לא יודע מה זה. לא מכיר את העניין ולא יודע עניינו. הוא מתוק? כן. אז הוא אוכל. שלא תאכל, שתמיד תהיה בריא. לא. חמץ. כדורים, זה חמץ נוקשה. חמץ נוקשה, תלוי. אם החמץ נוקשה הזה, יש לו צורה של חמץ, צורת החמץ עומדת, חמץ נוקשה אמרנו, זה חמץ שלא ראוי כל כך למאכל אדם רק בדוחק. אם צורת החמץ עומדת, צריך לבער אותו. כי אתה יאכל אותו בדוחק. אבל אם אין צורת החמץ קיימת, כמו הכדורים, מישהו רואה פה חמץ? גם כשבן אדם שומע שבכדורים יש חמץ, הוא אומר, תגיד לי, מה קרה להם? חמץ שמו, למה ישימו חמץ? מה, אנשים רעבים? שהם לא מבינים. תעניין, זה אין שום צורה לחמץ. לא טעון ביעור בכלל. מרן הביא בסימן תמ"ב, שלא צריך לבער חמץ נוקשה של תרופה כגון הטריאקה. הטריאקה זה הייתה תרופה שאוכלים אותה אנשים שאוכלים. וגם אנשים בריאים בדוחק היו אוכלים אותה. מה זה אמר? לא יודע בדיוק. טריאקה זה בלשון המשנה כבר כתוב. אז הטריאקה כתוב על זה, שלא צריך לבער אותו בפסח. ישאיר אותו בבית. כל התרופות, לא שמים אותם בארון שנמכר לגוי. שמים אותם בארון הרגיל, שיהיו מצויים וזמינים, והשם יעזור שלא ישתמשו בהם. אבל אין, אדם זקוק לזה שיהיה, תבין, במקומות האלה, אין בזה בעיה. גם בתוך שטר המחירה כתוב, שהגוי מרשה לך לפתוח את הארון, ולקחת משם תרופות לצורך חולה. אם מכרת את התרופות, שאני רוצה למכור אותן, תמכור. הגוי מרשה לך לקחת, אחר כך תשלם לו. הוא קנה את זה. זה לגבי זה. אבל לא צריך בכלל למכור את זה. כן, כתוב את זה בתוך השטר מחירה של הגוי, שהוא מרשה לקחת מהתרופות. יש כל מיני נוסחות השטרות, אבל השטר הקלאסי, הרגיל, יש את הדברים האלה בפנים. כך כותב גם בחזון עובדיה, תרופות לא טעונות מכירת חמץ בכלל. יכול להשאיר אותם בבית, אמרנו, מותר לאכול אותם, לאדם שהוא, אף אדם נורמלי לא אוכל תרופה, אלא חולה. ואמרנו, זה חולה. חולה כזה, והתרופה היא לא מתוקה, אין בבעיה. גם תרופה שהיא מתוקה, לא צריכה ביעור, מכיוון שהיא עדיין חמץ נוקשה. שאדם בריא לא לוקח אותה.
רוב האנשים בעולם לא לוקחים אותה, רק חולים לוקחים אותה. אז לכן גם כן לא טעונה ביעור. אני חושב שיש אקמול ויש הנורופן, אני חושב שבו יש חמץ. נורופן של הילדים, אני חושב שיש בו חמץ. יש, ככה ברברת לפני כמה שנים, אמרו לי שבשנים האחרונות אין חמץ, צריך לבדוק את זה. אז זה כדאי לבדוק את העניין הזה, אדם שלוקח, יש לו, לוקח לילדים, יש כאלה ילדים, עובד עליהם אקמולי, יש כאלה נורופן. שיטות אחרות זה עובד בגוף. אני צריך לבדוק, מי שמשתמש בנורופן, אז שיבדוק, שיהיה משהו קשר לפסח, כדי שלא יהיה את הבעיה הזו, כי זה מתוק. אז כאן הוא נכנס בתוך העניין הזה. אם אין משהו אחר, והילד צריך את הנורופן, אפשר לסמוך על החזון איש, שאומר שאני, אין דעתי, הסוכר זה לא מרפא. הסוכר זה רק כדי להעביר את התרופה למטה. וכן, זה לא נקרא חשב, בפרט שהילד הוא דרבנן. וכל החשב איזה מדרבנן, לפי דעת הראש. מדרבנן, ויש בתוך דרבנן ספק, דעת החזון איש. גם לא מצאנו חולקים עליו, כולם אומרים, זה סברה מחודשת. אף אחד לא חולק על החזון איש, אומר, טעה, טעה החזון איש. לא, כולם מביאים, אומרים, סברה מעניינת. אז אם כן, היות ולא חלקו עליו, ודעת החזון איש ככה, וכל העניין הוא סך הכל דרבנן, ומדובר בילד קטן, אפשר לתת לו נורופן בלי בעיה. אם אין, זה מה שיש. עדיף שלא יהיה לילד חום, כי זה באמת דבר שיכול וגובל, יכול להגיע לידי סכנה. צריך זהירות בדברים האלה, הרבה הרבה בענייני כשרות. מי שלא מבין בדבר, יברר ולא ייקח וישתמש על סמך שאולי יהיה טוב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא בכל זכות ישראל, שחרר ארבע המצוות שנאמר. תודה רבה.